Radio, travailler interactif va apprendre. Absolument sur Facebook. אופה, בסדר? כן. בוא, בוא תשתה מים, אתה תרגיש יותר טוב. תשתה קצת מים. בסדר? אתה רוצה שאני אשטוף לך את הפנים? טוב? טלי, את בן אדם טוב, נכון? מנסה. אני לא. אני רוצה. אל תאשים את עצמך. עשית את זה בשביל עם ישראל. איזה עם ישראל? כאילו... כמובן לא. את חיה בסרט. מתי זה קרה? בעופרת יצוקה? אתמול. קראו לו טוקה. הוא היה שמן, הוא מסריח. הצוואר שלו היה עבה, כמו איזה גזע. אני בכלל לא חשבתי שאני אצליח, אבל אני פשוט צובבתי. צובבתי. יאללה, די. הכל בסדר. שתי מים, הכל בסדר. מה בסדר, מה? מסטול, ואתה זוכר דברים שלא היו, והכל בסדר. אוי, מה, אני מסמר לך לך. נדב, נדב, נדב. תסתכל עליי, תסתכל עליי. אני מכירה אותך. אתה לא רוצח. הכל בסדר. תתרומם, נדבי, בוא. הכל בסדר.